הוא גם עיוור, והוא גם יוסף, כן? יש פה כל מיני דברים מעניינים. אז זה אני משאיר לכם ככה זה, אבל רגע, אומר הרב ככה, והנה בתור עקבה דמשיחה, זה משיח בן יוסף. עקבה דמשיח בן יוסף. נתגלה חזיון הציונות בדורנו. הנוטה לצד כללי ביותר, פסקה הבאה, ב-98. והנה בתור עקבה דמשיח בן יוסף, נתגלה חזיון הציונות בדורנו. הנוטה לצד הכללי ביותר, ומצד חסרון הכשרתו, אין הכוחות מתאחדים. להשכיל מעבר מזה, איך ההכשר הכללי לישראל אינו כי אם בסיס ליסודו המיוחד. כלומר, אוקיי, תקימו מדינה ואז מה? מה היא תביא לעולם? ועל כן צריך שתהיה הנהגה מכוונת לתכלית ההתעלות המיוחדת ולהיות מושפעת הרבה מהסגולה של יחידי הדור צדיקים וחכמי תורה. ולעומת זה, כלומר, הצד השני של צדיקים וחכמי תורה, מה הם צריכים? ההכרה שחפת לחוזקם של ישראל והתנערותם בתור אומה חיה עם כל צרכי החומרים, שהוא דבר נכון שמצטרף לכל תכונה ראויה, גרמה עד כה שלא הצליחה במעשיה, עד שחסרון ההצלחה גרם לסכסוכי דעות. כלומר, העובדה שיש פה ריבים בתוך הדבר הזה, גרמה עד כה שלא הצליחה במעשיה, עד שחסרון ההצלחה גרם לסכסוכי דעות וריבחים, שהלכו בדרך מסוכנה כזאת, עד שהמנהיג הראשי נפל חלל מעוצר רעה ויגון. טוב, מי זה המנהיג הראשי? הרצל. עכשיו, אנחנו יודעים שהוא באמת נפטר קצת משיעורון לב, כי היה המון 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 ריבים בתוך התנועה הציונית. עכשיו, לכאורה זה רק היה בתוך התנועה הציונית עצמה, כן? אבל הרב אומר, זה בדיוק התופעה הזאת, והוא רוצה לנצל את הבמה, כאילו להגיד, זה ההספט שלנו. עכשיו, עוד פעם, זה לא שהוא היה בעיני הרב משיח בן יוסף. זה מצוות. הוא היה חלק מהדבר הזה. הוא מוביל את התנועה שהרב קורא לה פה עקבה דמשיח בן יוסף. נכון? לתנועה הוא קורא עקבה דמשיח בן יוסף, והמנהיג הוא קורא לו המנהיג הראשי. על כן ראוי לנו לשים אליו להשתדל בנדיעת ההתאחדות של עץ יוסף ועץ יהודה, לסמוך בהתנערות חפץ החיים הבריאים החומרים המפעים בכלל האומה, ולדעת שהתכונה הזאת אינה תכליתם של ישראל, כי היא מכשר עגום כשיגודל על פי דרכו. וכשאינו מתנהל למטרה ההכנעה לצד הרוחני והשאיפה אליו, הלא ירקו נחשב כערך מלכות אפרים שנעשו גם ביפוכה וכולי. אז עכשיו תסתכלו רגע לתפת הבא. על כן, תהיה תועלת המרירות שראוי גם כן למי שנוכל לחושבו בתור עקבה למשיח בן יוסף. כלומר, אומר הרב, האירוע הזה חשוב מאוד. יש פה אירוע של מרירות. באנו להתאבל. אז מה מעולה? אז עכשיו אנחנו תבינו על מה אנחנו מתאבלים. תבינו מאיפה זה בא. ובוא ננצל, בוא נבין את מה קורה פה כדי להבין מה... איך מצמיחים מחדש את התהליך? הרב עושה גם כאילו קצת כמו יונתן בן עוזיא. הוא, במובן מסוים, הוא כאילו מגלה להם. על כן תהיה תועלת המרירות שראוי גם כן למי שנוכל לחושבו. למי שנוכל לחושבו, אתם יודעים, הרב מאוד הולך פה בין הטיפות מאוד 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 בעדינות, כן? נוכל לחושבו בתור עקבה למשיח בן יוסף, מצד השפעתו על החפץ הגדול הכללי של תחיית האומה במובן החומרי והכללי. מאוד, הכל מאוד מוגדר. כמובן, עוד פעם, כל מי שרוצה לקחת את הדברים לאיפה שהוא רוצה לקחת, לקחת איפה שהוא רוצה לקחת, אבל הרב מאוד מדויק פה. זה עקבה של משיח בן יוסף, מהצד של מה שהוא פיתח במובן הזה החומרי הכללי. מכל מקום, אם לא היה כוח זה נעזב, לא מצד תגבור את ההפקרות ושנאת התורה בבנותינו הרבים עד שמתגרשים. יראה השם וחושבי שמו מנחלת התנועה, ולעומת זאת בחזרון המצלב מבקש שכל כוח שהוא מצד עצמו אותו מתחזק, ואם חסר לו השלמתו רוחנית עלינו להשתדל על התרבות, אור הדעת ויראת השם במעלה רמה, עד שיוכל לכבוש ביותר כוח חיים אדיר ולהיבנות ממנו, אז יתקיים בנו. טוב. אומר הרב, בעצם, כל מה שאנחנו עכשיו נמצאים בו, זה נובע מהפירוד הזה. ולכן בעצם הרב ניסה, כאילו, דרך המאורע הזה, זה מאמר חשוב מאוד מאוד מאוד, דרך המאורע הזה הרב ניסה להציף את הנקודה הזאת. עכשיו, האם אנחנו התקדמנו מהאירוע הזה? שאלה, נכון? נכון. אז כאילו יש היום את התנועה שקוראים לציונות דתית, שהיא בעצם כביכול, נאמר, הניסיון לתת מענה למה?
מחבר. לאיחוד הזה, כן, שבין משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. נכון? בחזרה. טוב, הבעיה היא שבמציאות אתה מסתכל בזה ואתה רואה שזה עדיין לא עובד ככה. זאת אומרת, לא מצד זה שכולם צריכים לחשוב כמוך, אלא מצד זה שהאיחוד הוא עדיין לא משכנע. איך אני יודע שהוא לא משכנע? אני מסתכל ברחובות. אתם יודעים, לפני כמה שנים מונה ראש המוסד דאז יוסי כהן, ואחד הכותרות בעיתונים היה, אמרו שכאילו אמרו שהוא דתי וזה, שומר מצוות וזה עניינים, ואז אמרו, טוב, הוא בטח לא ענה לטלפון בשבת, שזה היה לאנשיך, אני לא זוכר ממנו. עכשיו, אתה מבין, זה לא עניין של בורות, זה עניין של, כאילו, זה פחד. זאת אומרת, יש פחד מאוד גדול מלתת לצד הרוחני, כאילו לנהל את המדינה, מתוך מחשבה שבעצם הצד הרוחני לא מפגין אחריות על הדברים האלה. ואכן הצד החומרי, כל הצד האוניברסלי שקיים בנו, הוא כל הזמן מוטרד מכל גילוי של ייחודיות. יש פה צד אחד שלם שהוא מדבר על הייחודיות שלנו כעם, והצד השני מדבר על זה שאנחנו חלק מהעולם. איך אתה יכול? מערכת המשפט שלך. כן? המדיניות שלך. יש פה כל הזמן שני קצוות שמשחקים. עכשיו, כאילו קמה תנועה שהיא בעצם ניסתה ליצור פה איזושהי אחדות, והיא ברוך השם עושה דברים לפניהם. אבל כאילו שתי התנועות הצדדיות הן עדיין נמצאות פה כדי לטבוע איחוד. כלומר, כל אחת מהן לא יודעת להכיר באיחודיות של השנייה. בסדר? לעולם החרדי נגיד ברור שהם מיוחדים, אבל לא ברור להם מה הייחודיות של הצד השני. לפחות מה שהם מצרים זה בחוץ חלקם, ברור שפעם. בתוך בצד השני, קנה, בסדר? ואנחנו נמצאים בדיוק על הלוחות הטקטונים האלה. ואנחנו רוצים ממש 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 להתפלל שלא נצטרך לרוג את משיח בן יוסף. עוד פעם. בשביל להבין את זה. כי הריגת משיח בן יוסף היא בעצם, יש לה השלכות. זה, כאילו, עכשיו דיברנו על זה כאילו בצורה מאוד מאוד סימנטית ונחמדה, אבל יש לה השלכות. בסדר? אני אומר רק ניסיון כאילו ממש קטן דרך המעבר הזה, כאילו טיפה להתבונן על מה שקורה לנו היום. עכשיו יש תהליכים פנימיים בכל אחד מהמחנות, ויש התקרבויות מפה, התקרבויות משם, ויש דברים שהם, אתם יודעים, אני משתדל לא לדבר על תופעות, כי אי אפשר באמת לדעת אם תופעה שאני אתייחס אליה בתור משהו משמעותי, מחרתיים יעטפו לי את הדגים. בסדר? אתם מכירים, כל פעם היו אומרים על עיתונים שהיום כולם עושים איזה זה, ומחר עוטפים איזה דגים. פעם שהיו הדגים בסופר, כשאני הייתי ילד, היו קונים את זה תחר. הדגים היו חיים. זה היה, הוא היה דג לך אותם. דג לך, נתן לך, נתן לו איזה בומבה, והוא די אחרי אחרת, ואותו לך איזה עטוף בעיתון מאתמול. אז אתה צריך להיזהר לא להפוך, אתה יודע, כל משהו למשהו, אבל אני רק אומר, יש פה תהליכים, בוא נגיד, בגדול, בוודאי שקורה פה משהו, והזעקות שבר מהצד הזה או מהצד הזה, הן בוודאי מייצגות איזושהי התנגשות אידיאולוגית, שאנחנו יכולים להבין אותה עכשיו כחלק מאיזושהי תופעה כלל ישראלית שצריכה להתרחש. עכשיו, חייב להיווצר דיאלוג בין הצדדים. בחלק מהמקומות נוצר דיאלוג, בחלק מהמקומות לא נוצר עדיין דיאלוג. אבל, דרך אגב, המטרה הסופית היא לא שכולם יהיו אותו דבר. כי אז אנחנו בבעיה. אנחנו חייבים להזין את הכוחות אחד של השני. עכשיו, תראו, ממש בקצרה, מי שצריך ללכת את זה, אז אני... מי שנמצא היה שכר בזלול. משהו, לא בדיוק, אבל כן. טוב, אני קורא ממש ממש כמה מקורות, איך תסתכלו בזה. שתי המקורות הראשונים זה מפרק א' בכל התור, והמקור השלישי הוא מפרק ב'. עוד יוסף חי. השיטה היסודית של רבנו היה עוד יוסף חי. היינו, שמשיח בן יוסף חי ויחיה, ותתבטל הגזרה להרג על ידי ארמינוס הרשע. כי כאמור, בו תלויה כל ההתחלתא דגאולה מכל הבחינות. הגזרה מתבטלת על ידי עריכות הגלות ועל ידי איסוריו שסובל בנושא חוליינו. ועל ידי המעשים הנעשים במסירות נפש לקבץ גלויות שזהו תפקידו. ועל ידי חבלי משיח ואיסורי ארץ ישראל. ועל ידי תפילותינו בכל יום תמיד בעד חייו והצלחתו של משיח בן יוסף. בתפילות הקבועות כמבואר להלן, יש פה בכ"ד
הוא ממש מפרט, מי שיסתכל שם, הוא ממש מפרט איפה להתפלל על זה. איפה לכוון על משיח בן יוסף. איפה לכוון על זה? זו משימה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, זה ברור שבכל אדם שכאילו גדל בעולם בית המדרש, אז כאילו באוטומציה שלו, הציור, משיח בן יוסף ימות, ככה אני לפחות, כאילו כששמעתי את המושגים פעם ראשונה, זה היה נראה לי כזה, אוקיי, בסדר, הוא ימות, ואז אנחנו נשתלט פה לעניינים. זה, הגרל לא מציע את הפתרון הזה כל כך. לא, זה לא הפתרון שלנו. בכלל, בכלל, בכלל. אין תהליך כזה. כי הוא מת, זה אומר משהו מת. יש פה איזה חיסרון, שהוא יצטרך לבנות מחדש, שהוא יצטרך להשתכלל וכו' וכו'. אנחנו לא רוצים שזה יקרה באופן. אבל אם הוא כל פעם יש אחד בדור, נכון, אבל זה קורה. איך? אלא אם כן הוא דבר שהאידאה מתה. לא, חס וחלילה, האידאה לא תמות. אבל זה אומר שהאדם מת, אז זה אומר שיש עיכובים בגאולה. עיכובים גדולים מאוד בגאולה. עכשיו אם אתה כבר פה בארץ, וכבר יש לנו בתהליך עמוק מאוד של קיבוץ גלויות, והקמת מדינה, וכולי, ועכשיו משיח בן יוסף ימות. זה קטסטרופה גדולה בשבילנו. זה עיכובים גדולים, זה חבלי משיח כואבים מאוד. והעוסקים בקיבוץ גלויות מקילים את איסוריו של משיח בן יוסף בעקבות משיחה. הגזרה מתבטלת באופן שנחלקת לחלקים קטנים, כמשל המובא במדרש, משל למנך שכעס על בנו ונשבע לזרוק בו אבן גדולה. אחר כך ניחם וריחם עליו, ובכדי לקיים שבועתו, שבר את האבן הגדולה לחלקים קטנים וזרק עליו את החלקים האלה אחד אחד, נמצא שלא נהרג. ובכל זאת סובל גם מהחלקים הקטנים, והם חבלי משיח הבאים כמעה כמעה. טוב. תקפצו רגע לסוף. עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. יהודו הכללי של משיח בן יוסף הוא בשלושה, זה לא קשור לך בדבר, יהודו הכללי של משיח בן יוסף הוא בשלושה דברים: גילוי רזי התורה, קיבוץ גלויות וביעור רוח הטומאה מן הארץ. קיבוץ גלויות בשלושה תפקידים: בניין ירושלים, קיבוץ גלויות וקיום מצוות התלויות בה. זה לא כזה חומרי אחר כך. נכון. זאת אומרת, יש פה שאלה מעניינת, איך האידאה שהרב מדבר עליה פה בא לידי ביטוי בתוך הדברים פה של של הגמרא. בסדר? לא מכריע את הדיון הזה עכשיו, זו שאלה מעניינת, יכול להיות שהם במחלוקת. זה לא כל כך מסתדר עם איך שהרב מציג את יוסף. מה? הוא דיבר פה, הוא דיבר על צד כללי. מה שהרב דיבר. כן, בתוך הדבר הזה. כן, אבל צריך לראות, אם משיח בן יוסף הוא בעצם הבניין של הלאומיות שלנו, אז אני יכול להבין קיבוץ גלויות, בניין ירושלים, מצוות התלויות בארץ אני יכול להבין. כאילו, כחלק מהדבר הזה. גילוי רזי תורה לא כל כך. גילוי רזי תורה אני לא מבין. למה לא? גילוי רזי תורה הוא קוראים לטריגר של רזי תורה התגלו. הוא הטריגר לזה. אני לא יודע למה את זה. כאילו, אני משאיר את זה ב... לא יודע. לא יודע, אולי אתם צודקים. עוד יוסף חי, צדיק באמונתו יחיד. יחד עם כל פעולותינו ביהודו דמשיח בן יוסף, מצווה וחובה רבה לנו להתפעל הרבה. בעד חייו והצלחתו של משיח בן יוסף, שבו צפון כל קיומנו בסוד שארית יוסף. זה תמיד צריך לזכור, תמיד כשיש איזה ממשלה שאתה לא אוהב, ואתה כאילו בא לך לפרק את המדינה, אז כאילו צריך לחזור למסקאות האלה קצת. בסדר? כאילו, להתבלל על משיח בן יוסף. זה אומר להתבלל על התנועה הזאת. לא לוותר עליה. על משיח בן יוסף התחתון, שבכל דור ודור, שלא יריג על ידי ארמילוס הרשע, שלא ימות לפני שהוא מוציא לפועל את שליחותו הקדושה בשלמות, שיחזיק מעמד נגד ארמילוס ומבקש להכשילו בכל דרכיו, שיחזיק באמונתו את שליחותו הקדושה והאדירה עד יומו האחרון. מי זה ארמילוס הזה? ארמילוס זה כאילו... מה, ארמילוס זה הצד השני? ארמילוס, לא, זה מה שמוזכר במקורות, שזה כאילו האויב של משיח בן יוסף. מי היה ארמילוס? לא יודעים. אבל זה ודאי כוח רוחני, הכוונה, שהוא מתנגד לתנועה של משיח בן יוסף. עוד פעם, בכל דור ודור היה, כנראה כמו שהיה לנו כמה משיחי בן יוסף, אז היה לנו גם כמה ארמילוסים. זה יכול להיות שזה היה משיח בן דוד, התנועה המשיחית של... לא, הוא לא מנסה להראות אותו. לא, ארמילוס הוא ודאי. ארמילוס זה כאילו שייך לשיחה אחת. וזאת הכוונתו צדיק באמונתו יחיה, אבל משיח בן יוסף העליון שלא ייפסק אורו. שהוא האור המקשר בעמוד הדה אמצעית בית כנסת ישראל אבינו שבשמיים. טוב, אני לא רוצה להיכנס פה להכל, זה, כל דבר פה זה בפני עצמו דיון, רק דבר אחרון רוצה להראות לכם. כופחת, כולם ביסוד, ובהם צפון כל עיקר קיומו ותחייתו של משיח בן יוסף, וקיום חייו של משיח בן יוסף, בן דוד, שכל עוד יוסף חי, דוד מלך ישראל חי וקיים.
ולכן הם מתפללים בכל יום לחייו של משיח בן יוסף בתפילת כיסא דוד עבדך ברכת בוני ירושלים כמבואר לעיל. ורבינו שהיה נהורה דמשיח בן יוסף, אתם רואים? היה, כי זה רבי לשקלו, הוא מעיד על הגר, היה מתפלל בכל יום בתפילת עוד יוסף חי, שבו תלויה וקשורה כל דתת זקבות משיחה בהתחלת הגאולה. בתפילה זו היה מזכיר גם כן את זכות אב זקנו, רבי אליהו חסיד, שהיה משיח בן יוסף בדורו. אתם רואים? וזאת כוונת הפסוק וכו' וכו'. טוב, אז אני חושב, פגשנו מושג, התחלנו להבין פה את התהליך, הוא באמת יותר מורכב רק מהמאמר הזה, אבל אני חושב שזה טיפה שופך אור להבין בעצם את התקופה, להבין את החיכוכים שיש בתקופה, את המשימה שלנו בתוך האירוע הזה, בסדר? מה אנחנו צריכים לעשות? כמה אנחנו צריכים להיות שייכים לתהליך? ואני אומר, לכולנו יש גם תפקיד בתוך משיח בן יוסף הזה. רב, אם יש היום את הנפשות האלה שיכולות להכיל את שתי הכתבים האלה, נו. משמע שאנחנו כבר... ודאי. אז למה עדיין יש יהודים שלא יכולים לקבל את זה, ויש יהודים שכן יכולים לקבל את האחדות? כי האחדות הזאת קיימת במציאות. כי נגיד באופן כואב, כל אחד מהצדדים עדיין לא משוכנע שהוא לא יכול בצד השני. בחזון המתוק של כל אחד מהצדדים, החזון האופטימלי, הוא שיש פה מדינה רק עם אני ואנשים שכמותי. ואני מוכן תראה שגם אתה חושב. אז זה... פעם, אבל כשאתה מדבר על העולם החילוני, אתה רואה אותם בתור אידיאל, אתה אומר, יש להם נטייה חומרית עצומה, שאני לא יכול בלעדיה, אבל הם צריכים לקיים מצוות. קיום המצוות שלהם... ואני צריך להתעסק בחומר במות. קיום המצוות שלהם הוא עניין פרטי. הוא עניין פרטי. הם צריכים לקיים את המצוות באופן פרטי. ברמה הציבורית, הם צריכים להוביל תנועה. יש שם כל חשוב שצריך לשים לב אליו. כשאנחנו חושבים שכולם יחזרו בתשובה, אנחנו מתכוונים כולם יחזרו בתשובה ויגידו כמוני. אתם מבינים מה אני מתכוון? שקיימים מצוות. אז הם צריכים להיות חילונים, וברמה הפרטית לקיים מצוות, אבל זה לא קשור עכשיו לשאלה אם יישארו פה. אתם מבינים מה אני מתכוון? כן. התנועה הזאת, המחשבה הזאת, עוד פעם, יש שם עיוותים וצריך כל הדברים לתקן, בסדר, הכל בסדר. אבל האם בחזון המתוק שלי, זאת הכוונה. בסדר? כולנו הולכים ביחד בבוקר למקווה, ומשם הולכים לשחרית ארוכה, מתחילים יום עבודה ב-10, גומרים אותו ב-1, ללכת לכל עשר הצורה, וכו' וכו'. זה לא ככה נראה. ועד שאנחנו לא נהיים שוכנעים כל אחד בנזקקות שלו לצד השני, אנחנו נשאר בבעיה. גם בסוף הציבור שלנו, באמת החיבור של 100% מקודש מחול, גם אצלנו לא ברור ב-100%. נכון. יש לנו עבודה. טוב.